היום, רבותיי, כמה אתה יותר מטומטם, אתה יותר אין. איזה שירים יש בחוץ? ספרו לי. מה הנוסח? מה התוכן? מה הפנימיות? יש איזה זמר אחד, אמרו, הולך ברחוב, רואה פחית, כותב פחית. קש, קש, זה, זה, בסוף יש שיר. פחית, קש, זה, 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 באלכוהול בלירה. פעם עשר. אמרו לי, יש שתי בנים של שימי תבורי, יש להם 56 מיליון צפיות, שיר בלי כלום. טודו בום, בום בום בום. טודו בום, טודו בום. יופי. כאילו מה? בוא נשמע, בא מסר. טודו בום. מה זה? טודו בום. בוא תשמע, רבותיי, אחים יקרים, תשמעו שירים של רבי, הרבי שלמה אבן גבירול, עליהם השלום. אבן עזרא, כי יש מירה שבת, זה רבי אבן עזרא כתב אותו. תסתכל את המילה של המילים האלה. תעקבו אחרי מילים של גדולי עולם, המשוררים האמיתיים של עם ישראל. תסתכלו מה יש בפנים, איזה תוכן. אתם יודעים, אפשר לכתוב ספרים, מה התכוונו בתוך המילים שלהם. מה אתה שומע היום? בלעדייך אני מת, בלעדיך אין לי חיים, איזה מבט, חודר, אני בוכה, אני מתה. תמותי, בוא נעשה לך השכבה. כאילו, מה אחרת? מה בלבולי מוח? תגיד לו, באמת הם כל כך מתים אחד על השני, זה נשאר? אני שואל, אחרי החתונה זה נשאר? אוהבים, מתים, הכל בסדר, אני שואל שאלה. תגידו לי, רבותיי, איפה זה נשאר? כמה גירושים יש במדינת ישראל? אחוזים. 120 אחוז. איך זה יכול להיות? כי כולם מתגרשים שלוש פעמים. אז זה נהיה 120. אנחנו ב-120, החיים יקרים, אל תסגרו. אז מתגרשים. קוראים לך גרשון, גרשון, מה גרשון גרושובסקי? מתגרשים, מתגרשים. מה, מתגרש, מה קרה לך? היום אנשים אומרים לך, תגרשי! זה הצעות היום, דעו לכם, אישה בעל עבודה, מה, תגרשי? תגרש! כאילו להתגרש זה איזה בדיחה, הלו, זה זוג, זה בית, זה משפחה, אולי גם יש ילדים מאחורה, מה זה השטויות האלה? אחד בא לרופא, יש לי פה פצע, בוא אני אוריד לך את היד, בוא. לא יהיה לך פצע. יש רופא כזה? שוגע. יש לכם בעיות? טוב, תתגרשו. איזה פתרון זה? זה משוגע? זה לא פתרון. שב, תשמע, תקשיב, בטח, פתרונות קלים, תתגרשו. טוב, אתם לא מתגרשים משורים כאלה גם. אלופים. טוב. אני רואה שאתם מסתדרים, אז אולי תתגרשו. זה פתרונות? זה שיגעון. צריכים לדעת, רבותיי, לבנות ולא להרוס. שבנו את המשכן, רבותיי, כל ישראל התנדבו והביאו מהנשמה שלהם. כשבונים בית, כל אחד צריך לבוא מהנשמה שלו ולהשקיע, לדעת, פה אני בונה מקדש לקדוש ברוך הוא. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא כתוב, אלא בתוכם. אל תגרש את הקדוש ברוך הוא מהבית. רבותיי, דעו לכם, טלוויזיה מגרש את הקדוש ברוך הוא מהבית. כשהוא בא לבית, רואה טלוויזיה. מה זה? וואי, רבותיי שלמה, אתה דתי, אנחנו לא דתי. אל תיכנס לפה, זה. לא מתאים לך. יש בבול פה חרדי, תיכנס אצלו. בית שאין בו שכינה? אוי ואבוי. כביכול אתה אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, צא מפה. ולא יראה בך, כתוב בפסוק, ולא יראה בך ערוות דבר, דבר ערווה, ושב מאחריך, אני הולך. איפה שיש דבר ערווה, הקדוש ברוך הוא הולך משם, אין שם שכינה. למה אתה עושה את זה? בשביל מה אתה מכניס את כל הזוהמה הזאת עליך הביתה?